הדבר שבו אין שום צורה. כי אם את אומרת, אם את אומרת שכבר במהות, תראי, אחרי שיש צורות, אז אנחנו אומרים, אז כנראה שבמהות היה פוטנציאל, אחרי. אבל אם עכשיו היית לפני הבריאת העולם, לפני הכל, אם עכשיו היה לך משקפיים, נגיד שעכשיו את לוקחת מיקרוסקופ, את מסתכלת ואת מגדילה פי, נגיד עכשיו את מסתכלת קורת החדר, אבל אם תשימי מיקרוסקופ ותסתכלי, את לא תראי את החדר, את תראי משהו אחר, נכון? אם תגדיל את זה פי מיליון, את תראי דברים קופצים לך, בכלל לא תראי חדר, איפה החדר? אין חדר. רגע, אבל הנה, ואת תורידי, הנה חדר, אבל הנה אין חדר, אבל אני מסתכלת על אותו מקום. אבל רק שינו לך בעין שעכשיו את רואה פי מיליון, פי 100 מיליון. עכשיו אם תגדילי את זה פי הכל, פי כל הצורות, נגיד שעכשיו הגעת לראשון, מה שנמצא מחוץ למקום ומחוץ לזמן. עוד אין מקום ועוד אין זמן. ואת מסתכלת לשם. מה את רואה? אין מקום וזמן. מה שאנחנו נגיד, הנה הכיסא, הנה הוא, הנה הוא. אין מקום וזמן. אין שום דבר. מה, איפה, איזה פוטנציאל? מי פוטנציאל? של מי? של מה? עוד אין כלום בכלל. אפילו פוטנציאל אין. את הבנת? תסבירי. זה במהות הראשונה. אין כלום. אין שם נפרדות, אין צורה, אין פוטנציאל, אין כלום. וזה המהות שכרגע זה עשוי ממנה. כי כרגע זה עשוי ממנה. לא היה פעם, זה עכשיו עשוי ממנה. ואתם אפילו פוטנציאל אין. את הבנת? מה הבנת? תסבירי. הבנתי שבתוך המהות הראשונה, בתוך כלום, אין פוטנציאל, אין. למה? אולי יש. יש. כי הפוטנציאל גם... כן, למה? אבל אולי היה כבר לפני כן היה. כדי שיהיה פוטנציאל צריך שיהיה שינוי, כדי צריך שיהיה שניים, צריך שיהיה מקום וזמן. כדי שיהיה פוטנציאל, פוטנציאל תופס מקום, נכון? כשאתה אומר יש פוטנציאל לשתי צורות, פירושו שכבר יש מקום של שתי צורות. דוגמה, דוגמה. נכון. כי הוא שונה מהביטוי. נכון, אבל תתרכזו שנייה, נגיד שאני לוקח את השולחן, חתיכת עץ, ואני אומר, הנה הכיסא והנה השולחן, חתיכת עץ, אני אומר, הנה הכיסא והנה השולחן. הכיסא והשולחן כבר קיימים שם. יש מקום של כיסא, יש מקום של שולחן, רק בצורה אחרת. אחרי שאני ארכיב את הכיסא ואת השולחן, הם יתפסו אותו מקום. אותו מקום הם תפסו. קודם הם היו בצורה דחוסה, ועכשיו בצורה אחרת. אבל לפני הכל, לפני המקום, מה שאנחנו להגיד, הנה והנה, אין מקום בכלל, אין מקום. בכלל אין שום מקום. אתן לך דוגמה. נגיד שננקה מפה את כל החדר. מה שהבחור הזה עושה בדימון המודרך שלנו, ננקה את כל החדר. יש לנו בחדר הזה פוטנציאל, לסדר בתוכו, יש לנו בחדר הזה פוטנציאל, לסדר בתוכו המון חדרים. הוא יגיד, טוב, החדר הזה כשעצמו יש בו פוטנציאל להיות סלון, להיות חדר שינה, להיות זה, להיות זה. יש לו פוטנציאל של סלון בצורה כזו, פוטנציאל של סלון בצורה כזו, נכון? כי יש לו מקום שאנחנו יכולים לסדר בתוכו ישויות נפרדות. אבל אם אין לנו מקום, איזה פוטנציאל? של מה? של מי? מה הבנתי? של מקום שבתוכו יהיו דברים. אבל עוד אין מקום. כשאתה אומר שיש פוטנציאל של מקום, יש פוטנציאל של עוד משהו חוץ ממקום? של הכל. אתה אומר, אולי בכלום עצמו יש, רק, יש פוטנציאל רק של מקום. לא. רק תסגור את הדלת, בבקשה. לא, של מקום, של הכל כאילו. ההוויה הראשונית יש בה את הכל. אמור להיות בה את הכל. יש בה את הכל, כן. אבל יש בה את הכל לא כדברים נפרדים. אני יודע שקשה להבין את זה. מה זאת אומרת יש בה אבל לא כדברים נפרדים? כאילו יש בה את השולחן ואת הכיסא, אבל תחשוב ששניהם באותו מקום ובאותו זמן. בהוויה הכל כלול, לא יודע מה, הכל בפנים. אבל זה באותו מקום. תיקח את כל הדברים בעולם ותכניס אותם לתוך מקום אחד. הם קיימים שם או לא קיימים שם? אתה יכול להגיד אם קיימים, אתה יכול להגיד אם לא קיימים. אם ניקח את כל הצבעים ונשים אותם אחד על השני, אתה יכול להגיד שהם קיימים. הנה, עוד צבע, אבל מצד שני הם לא קיימים כי כבר קיבלנו צבע אחר, נכון? אם ניקח מלא צבעים ונערבב אותם. נשפוך, מלא צעיר בב, מה יצא? יצא איזה צבע, אוקיי? אבל, נגיד, הנה, יש פה אדום, יש פה כחול, לא, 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 אבל זה צבע אחר, אבל הנה, יש פה. אבל יש פה אותם לא כנפרדים, אין אותם בהפרדה.
הבנת? מה הבנת? עכשיו רגע, ובהתחלה אתה לוקח את כל המקום כולו ומסיר את הצורה שלו. אתה מסיר את הצורה של הזמן, גם אין אתמול ומחר. קח את מה שקרה אתמול, ואם היינו לוקחים את כל מה שקרה אתמול וגורמים לו לקרות בו זמנית למה שקרה היום, ובו זמנית למה שיקרה מחר, ובו זמנית למה שיקרה מחרתיים. ונגיד שניקח את האירועים של אתמול, את האירועים שלו ואת האירועים של מחר, ונגרום לכולם לקרות בו זמנית. מה יקרה? יהיה אירוע חדש, נכון? יהיה צורה חדשה. אבל אם אנחנו ניקח את כל האירועים שקרו אי פעם ונביא אותם ברגע אחד, ובמקרה גם נדחוס את הכל לתוך מקום אחד, מה קיבלנו? שמה יש באותו נקודה? יש בו את הכל. אבל מה יש שם באמת? כלום. ותוסיפו לזה גם את כל מה שלא קרה, כי לתוך הראשון יש בו את כל מה שיש ואת כל מה שאין. בראשון יש גם את כל מה שישנו וגם את כל מה שאיננו. כאילו גם מה שאיננו נמצא שם, לא רק מה שישנו. יש לו את כל הווריאציות, אז יש לך כלום מוחלט. וזה ההוויה של הכל. מה הבנתם? נו? כאילו... כלום הוא כאילו לא כלום, כאילו כלום. את קוראת לו כלום. כלום פירושו, כלום פירושו, דבר שאני לא מסוגל להגדיר אותו. עכשיו, אתה יכול להיות שאתה לא מסוגל להגדיר אותו, כי הוא גדול מאוד, לא בגלל שהוא קטן מאוד. כשרבי נחמן אמר, השקר על אחד אומר שהוא שתיים, ועל גדול אומר שהוא קטן. הגדול לכלום זה הכי גדול, ואתה אומר שהוא קטן. ועל אחד אומר שהוא שניים, כי האחד זה הכי גדול, אתה חושב שהאחד זה הכי קטן. כלום פירושו, דבר שאני לא מסוגלת להגדיר אותו, הדבר שאני לא מסוגל לחשוב עליו. אבל לא מסוגל להגדיר אותו. לא מסוגל, נכון, נכון, נכון. אבל זה כמו אני אגיד לך, תחשוב על הכל, לא יכול לחשוב על הכל. אתה יכול לחשוב על הכל? על הכל, בו זמנית אתה לא יכול. זה נסוף גם כן. אתה לא יכול לחשוב על הכל. אתה גם לא יכול גם לחשוב על כלום. בעצם זה אותו דבר. מבחינתך אין הבדל בין הכל לכלום. אתה רק חושב שזה פחות הכל וזה פלוס הכל, אבל זה אותו דבר. תסתכלו עוד משהו יפה. אם ניקח כדור, נגיד שהעולם שלנו זה כדור, דוגמה, אוקיי? אם נלך לנקודה הכי קטנה קוראים לה כלום, לנקודה הכי גדולה קוראים לה הכל, נכון? אבל הנקודה הכי קטנה היא נמצאת מחוץ להכל, והנקודה הכי גדולה גם נמצאת מחוץ להכל. הכלום... בכדור? סתם, נגיד ניקח כדור לדוגמה. הכלום ממלא אותו, הכלום ממלא אותו. זאת אומרת, הוא נמצא בתוך האטום, הוא כל כך קטן שאפילו לא תופס מקום. הכלום הוא כל כך קטן שאפילו לא תופס מקום. אבל הוא גם נמצא מחוץ למקום. כי המקום גם נמצא מחוץ למקום. כאילו, הכלום גם נמצא מחוץ למקום. זה נקרא ממלא וסובב. כל העמים. הוא גם, הכל, אם נגיד הייתי אומר לך, מה יותר גדול מהמקום כולו? היית אומרת המציאות. כי יש לנו זמן ומקום, אז מה יותר גדול מהמקום ומהזמן? המציאות שבתוכה נמצא הזמן והמקום. אני קורא לזה מציאות, כל אחד נקרא לזה, נקרא השלם, ההוויה, בסדר? המקום והזמן, מה יותר גדול מהם? ההוויה שלהם. אבל אם הייתי אומר לך, מה נמצא בתוך כל מקום ובתוך זמן? גם ההוויה שלהם. נכון? זאת אומרת שההוויה שנמצאת בכל מקום ובכל זמן, היא גם מקיפה את המקום והזמן. אז כשאתה מסתכל על זה כאן מקיף, אתה קורא לזה הכל, כשאתה מסתכל על זה מקיף כשאתה מסתכל על המקום ועל הזמן, ואתה מנסה להקיף אותם, אתה קורא לזה הוויה שאין לה מקום וזמן. אתה לא יכול להקיף עם הדבר כזה. למה לא? יש מקום. מקום וזמן יש מקום. יש מקום. מקום וזמן זה משהו שהוא אינסופי. מקום הוא אינסופי. זמן הוא אינסופי. אז איך זה שיש שניים? אין בעיה. מה זה אומר? הבנתי, למרות שלדעתי, מבחינתי זה אותו דבר, מדובר על אותו דבר. כי אם אין זמן, אז אין מקום, כי אין מקום, אין זמן. כן, כן, מבחינתך מקום וזמן זה אותו דבר. כן. עכשיו, החדר הזה נמצא ביום אחר? לא, השורש, השורש. לא יודעים בשורש, מקום וזמן זה שני דברים שונים. אני אגיד לי אותו דבר, מה? אתה לא יודע שזה בין מחר לבין ימינה? השורש שלהם אותו דבר. בסדר, אבל בשורש הזה... אז השורש הוא יותר גדול מהם. הוא לא חייב להיות יותר גדול מהם, הוא יכול להיות עם דוגמה זה, במקום זה. הבנתי, הוא סך הכל שלהם, בסדר? הוא כולם, הוא לא יכול לעטוף אותם. הבנתי, הוא לא יותר גדול מאין סוף מקום, מאין סוף זמן. בסדר, אולי. אולי יש עוד צורות. אולי.
בסדר, אבל זה לא משנה. למרות שאם אין לו מגבלת מקום, אז זה עוד יותר גדול. זה כאילו יותר גדול מהם, לא בטוח שזה יותר גדול מהם. יותר גדול מאין סוף מקום. אבל אם המקום הוא גם צורה, אז יותר גדול מאין סוף. אבל זה לא משנה, ראינו שאנחנו כאילו מתווכחים כמה גדול דבר שהוא יותר גדול מכל המקום. אין לך פרספקטיבה של מקום, זה לא, אתה לא, כבר, זה לא נמדד בספייס, לא, בכמה זה יותר גדול מ. כי אין כבר יותר גדול מ, זה לא במיקום. זה אני אומר, זה לא... אה, שנייה, אבל הראינו שמה שיותר גדול מהכל, המקום הוא חלק מהמציאות, הזמן הוא חלק מהמציאות. זאת אומרת שהמציאות גדולה משניהם. אבל מצד שזה, השלם, במרכאות, השלם, הוא שאין לו שום צורה, הוא מכיל, שהוא כאילו מושג מופשט, הוא מכיל בתוכו את המקום ואת הזמן. אבל... אבל השלם זה המהות, אתה מתכוון? כן, כן. שהוא כאילו שום דבר באמת. הוא רק אנחנו מגדירים אותו, כאילו. לסך כל הדברים ביחד אנחנו קוראים השלם. אוקיי, אבל לסך כל הדברים ביחד אנחנו גם קוראים כלום. זה אותו דבר בסוף. עכשיו אנחנו נעשה קסם. סתם, אנחנו נעשה הפסקה כמה דקות ונמשיך. נמשכנו, אז מה אתם חושבים? לאהוב את הכל, זה טוב או לא טוב? אז כולם מפנטזים, אהבה, אחדות. אבל העניין הוא שאתה אוהב את הכל, לאהוב את הכל זה רע, אתם יודעים למה זה רע? אתה לא אוהב בכלל. זה נכון, אין דבר כזה לאהוב את הכל. עכשיו, למה לאהוב את הכל זה? אין דבר כזה בכלל. אבל למה לאהוב את הכל זה רע? נגיד שאת אוהבת את הכל, את יודעת למה את סובלת? כי את קיימת. אוהבת את הכל, לא אוהבת את הכל, שונאת את הכל, בעד הכל, לא הכל, לא משנה. קיימת? צובלת. לא יכולה לצובבי את זה. עצם זה שאת חובה, שזה אני וזה לא אני, אין, אני אוהבת אותו, את הכל אני אוהבת, אבל זה לא אני. זאת חובה חסר. לא משנה, צובבו את זה. אתם אשר לא יעבדו עליכם. מה אתם שאתה אומר שאתה יכול מרגיש מאושר או סובל? אם הוא מרגיש, הוא סובל. אם הוא סובל? לא משנה מה. אם הוא, הוא סובל. בלי מרגיש, לא מרגיש, כן מרגיש. אם הוא, הוא סובל. מה, כי מתרגל אחר כך ממשהו... חסר לו את השאר, זה הכל. יש הפרדה, ברגע שיש הפרדה, חסר לו את השאר. ברגע שיש הוא, אני, או הם... ברגע שאת חובה, ברגע שאת חובה, אני אוהבת את הכל, זה בעצם אומר שאת חובה שזה אני וזה לא אני. אז אם יש משהו שהוא לא אני, את חובה חסר, את לא הכל, את לא השלמות עצמה. אז זה גם שקר. אם אני אומרת שאני רוצה לראות את הכל, זה גם שקר. זה סתם מיותר, נכון? זה לא נותן כלום בכלל. כן, מאיפה אנחנו ממשיכים? אני שואל אותך. מאיפה אתם רוצים להתחיל? בואו נעשה מה איתך, איפה אתם רוצים להתחיל? כן. כן. אז כאילו רק ברגע שאתה נעלם, בואו נתקל. אה? כאילו, משהו אני... כזה, כן. בוא אני אגיד לכם מאיפה צריך להתחיל, אוקיי? בעולם לפעמים שואל את עצמו טוב, מאיפה אני אתחיל? איך הגעתי? מה לשאול? מה לא לשאול, אוקיי? נכון? מה אני צריך לשאול עכשיו? בעולם צריך לשאול את האמת. מה הכוונה? מה כרגע מציק לך? כל אחד כרגע מציק לו משהו, משהו, נכון? לא משנה מה, משהו. אז משם צריך להתחיל. אוקיי, למה שהכי מוחשי עבורך? מה הכי מציק לך? אני גם ערבתי עם ההורים לפני שעתיים. רגע, חכה, שנייה. אתה ערבת עם מישהו לפני שעתיים. אוקיי, עכשיו. מה שמציק לך כרגע, אז מה מציק לך כרגע? לא זה שערבת אותם לפני שעתיים, אלא זה שכרגע אתה מבואס מה שקרה לפני שעתיים. בוא נדבר על זה. אוקיי, עכשיו אתה מציק לך שרבת לפני שעתיים עם מישהו. נכון. כן? אנחנו רוצים לפתור לך את זה. אוקיי, מה מציק לך? רגע, מה זה נקרא מציק לך? קודם כל בוא נבין מה אמרת. אתה כרגע יושב על הספה, אתה יש לך בראש אימג' של משהו, ומציק לך, למה יש את התמונה הזאת? למה יש אותה? נכון? בוא ננסה להבין מה גורם לך, מה מפריע לך כל כך בתמונה הזאת. מה מפריע לך? אתה הבנת מה אנחנו עושים? כן. מה אנחנו עושים? לנסות לראות מה מפריע בזיכרון הזה שהרבתי עם מישהו. אתה כרגע חווה
אתה כרגע מרגיש רע במרכאות, אתה לא מרגיש שלמות, למה אתה לא חווה שלמות? אז אתה מבין שאתה לא חווה שלמות, כי אתה אומר, קודם כל, מצד האמת אתה צריך להבין שאתה לא חווה שלמות, כי יש אני ולא אני. בסוף אתה תראה שזה הסיבה. אוקיי, אבל בוא נתחיל מככה. אתה כרגע בראש שלך, אתה כרגע לא חווה שלמות, ואחד מהדברים שאתה יודע שבגללו אתה לא חווה שלמות, זה בגלל, כן, יש עוד דברים, ברור, תמיד יש עוד דברים, זה בגלל שכרגע יש לך, שאתה זוכר משהו שקרה. נכון? עכשיו בוא נשאל, למה זה שזה קרה, למה זה גורם לך להרגיש עכשיו לא טוב? אנחנו לא מנסים, רגע, תתרכזו, אנחנו לא מנסים, שנייה, אני רוצה שתבין. אנחנו לא רוצים כרגע לפתור לך את הבעיה, אנחנו רוצים להבין אותה. אתה אומר, תקשיב, יש לי בעיה. יש כרגע בראש שלי תמונה שגורמת לי להרגיש רע. אני לא רוצה לפתור לך את הבעיה, אני רוצה שתבין מה הבעיה. בוא נבין מה הבעיה. אני מבטיח לך שאם תנסה להבין את הבעיה, תראה שאין בעיה. אבל אתה חייב בשביל זה לרצות להבין את הבעיה, אז בוא נבין את הבעיה, מה הבעיה? הבעיה שאני רוצה אתה כרגע יושב פה? כן. אתה כרגע מציק לך בראש תמונה. למה זה מציק לך? כי אני זוכר אותה, כי יש לי את הראש עכשיו. מה אני שאלתי? מה ענית? מה שאלתי? למה זה מציק לי? מה ענית? לא ענית, לא יודע, ענית? אין תשובה לזה. אין תשובה לזה? עצור, רגע, עצור, נגיד אין תשובה לזה. מישהו עכשיו בא, דופק לך מכות, מקסח אותך וזה, אתה אומר לו, למה? אומר לך, אין תשובה לזה. מה אתה אומר לו? אתה אומר, טוב, אין תשובה לזה, בסדר, תמשיך. אה? נשאל אותך, מה אתה עושה? בורח משם. אם אתה לא יכול. אם אני לא יכול, מה אני אעשה? אז אתה אומר לו, תפסיק. אז אתה לא יכול, אתה רק יכול לבקש ממנו להפסיק, אוקיי? הוא אומר לך, לא מוכן. אתה אומר לו, למה לא? אומר לך, אין תשובה. אני אבקש עוד פעם. בסדר, אומר לך, אין תשובה. מה אתה עושה? אני בורח. נגיד שאתה לא יכול לברוח, אתה יכול לברוח המחשבה הזאת? אז תברח המחשבה, אין תשובה, אז תברח המחשבה. אז תברח ממנה, אתה יכול לברוח ממנה? לא. לא, אז עכשיו אנחנו במצב שאתה לא יכול לברוח, אוקיי? כי אם היית יכול, היית כבר בורח, לא ברחת, היא רודפת אותך. אז מה עושים כשמישהו מרביץ לך ואתה לא יכול לברוח? מה אתה עושה? מבקש ממנו להפסיק, נכון? והוא אומר לך, אני לא מוכן. תאמר לו, למה אתה לא מוכן? אומר לך, כי אני רוצה להרביץ לך. תאמר לו, אבל למה? מה אין תשובה? מה אתה עושה? אני מנסה לראות מה זה שהוא מרביץ לי. מה אתה מנסה? לראות מה זה הדבר הזה שהוא מרביץ לי. עשור את מה זה, מנסה להבין למה? למה הוא מרביץ לי? גם אם הוא לא מוכן לתת לי את התשובה, אני חייב להבין למה מניע אותו. נכון? עכשיו המחשבה מרביצה לך. נכון? הרי היא מרביצה לך. יש לך, אתה יושב על ספה ומרביצים לך. למחשבות. מחשבות מרביצות לך. עכשיו אתה אומר, אבל למה היא מרביצה לי המחשבה הזאת? מה? למה מרביצה לי? למרות שהיא לא מרביצה לך, אז אתה מרביץ לעצמך. וזה כמו שאתה לוקח, זה כמו שאתה כאילו, יש מחשבה, היא לא עשתה לך כלום. אתה זה כמו נגיד שולך בבית, אתה לוקח את זה, דופק לך בראש, דופק לך בראש. אבל זה לא רמה. המחשבה היא צורה בגלל כמו... נכון, יש מחשבה, כמו אתה רואה תמונה, אתה רואה משהו. אתה אומר, טוב, בוא נרביץ לעצמי, זה בוא נרביץ לעצמי. אז עכשיו השאלה היא, זה למה אתה מרביץ לעצמך? ברור שאתה לא יודע. אז תחשוב רגע. השאלה אם הוא מבין עם מחשבה זה באמת צורה כמו התמונה. זה לא משנה. זה לא משנה. למה זה רע לך? לא משנה למה. מה זה משנה אם זה צורה לצורה? בוא נהיה פשיטות. כרגע זה מציק לך, התמונה, יש לך במוח, בזיכרון, תמונה שהיא מציקה לך, נכון? בוא נניח שהיא כרגע גם קיימת. נניח שכרגע זה קיים, לא רק הזיכרון. נגיד שאתה כרגע ומה זה קורה. עדיין, למה זה מציק לך? יש מישהו שמשהו מציק לו עכשיו? את נגיד מציק לך, קצת, נכון? טמפרטורה נגיד. נגיד טמפרטורה. למה מציק לך טמפרטורה? אגב, נדבר על כאב גם. טעם מציק לך? מת לסיגריה. יפה, רגע, שנייה. אתה כרגע... לא, אבל מה מציק לך כרגע שאתה... תחושת רעב נגיד, תחושת רעב. אתה חווה רעב, את חווה כאב גב, ואתה מציג לך זיכרון מהעבר. את לא מציג לך שום דבר.
ולי מציק שזה מציק לכם. בסדר? עכשיו בוא נתקדם. בסדר? עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, מה... ולך נגיד מציק שמישהו עומד לפרוץ לך לבית. אוקיי, אתה עכשיו רואה את הפורץ עומד לפרוץ לך לבית, אוקיי? נכון או לא? כרגע, הנה, צ'יק צ'יק, מה זה אומר? שאתה מישהו רוצה לפרוץ לך הבית, אבל אתה לא רוצה, נכון? אל תסתבך, כן! כן, נו, בסדר. מה אתה עושה לי טובה? זה באמת ככה. לא פורץ, מה פורץ? זה לא אומר שלא ילחלך לי, זה הכל. זה אותו דבר, מה זה אותו דבר? זה אותו דבר, נכון? עכשיו, בוא נגיד שעכשיו מישהו פורץ לך לבית, זה מלחלך. עכשיו, הנה, פורץ בא, הוא מלחלך את הכל. מה, ואתה אומר, מה זה? למה הוא מציק? נכון, זה רע לך כל כך, למה? למה? כן, למה? כי אני חושב... יש כאלה, תקשיב, יש 100,000 דברים כאלה ביום שמציקים לך. והם אלה שהורסים את חוות המציאות לבן אדם, אוקיי? זה מה שהורס לו, למה הוא כל כך רע לו? יש לו מלא דברים שמציקים לו. נכון. זה מציק לו, זה מציק לו, זה... אוקיי, נכון? עכשיו זאת אומרת, שאם נצליח להיפטר...